פשוט לא ייתכן ש-40% מהעם הזה מחזיק את כל 60% הנותרים. אנחנו קורסים בנטל. ראש הממשלה, שר האוצר וכל חבורת הממשלה הצבעה, השינה הגדולה מדי הזאת, ואני קורא לי תודה לכל חברי האופוזיציה שמגיעים. בתקופתכם תהיה, תקטינו את הגודל של הממשלה ותחסכו לנו קצת בהוצאות. לא ייתכן, לא ייתכן שבכל דוח העוני מספר הילדים הרעבים פה גדל בצורה מערכתית, זאת אומרת במכפלות. כל שנה יש יותר ילדים רעבים ויש יותר אנשים שעוברים אל הצד הלא נכון של קו העוני. אנחנו מקבלים פרסים בכלכלה, אנחנו מקבלים תוצאות של חוסן לאומי וכל מיני הבטחות. עד היום איימו עלינו כל הזמן בביטחון. אנחנו כבר לא קונים את זה. היום האיום החדש זה המצב הכלכלי, אז אני מזמין מפה את כל העם להגיד מי מעוניין בריסוק כלכלי, מי רוצה להתחיל פה מחדש, שכולנו נהיה שווים, שיתחו מלמעלה ויתנו לה למטה. מילה אחרונה למנהיגי המדינה, תסתכלו ימינה ושמאלה, בבחירות אנחנו ניפגש, תסתכלו ימינה ושמאלה, תסתכלו על תוניס, על מצרים, על ירדן, על איראן. הריצים ירדו, ואתם גבירותיי ורבותיי נבחרי העם, אתם הריצים כלכליים. אין לזה מילה אחרת, כל פעם שחסר אנחנו משלמים, על כל מחדל אנחנו משלמים, על כל חוסר אנחנו, מעמד הביניים שעובד ומשרת במילואים ומשלם מיסים. יש חוסר, לנו יש חוסר. אנחנו אלה שמשלמים את הדיור. יש פתרון לדיור והוא מיידי. כל מי שחושב שאין מה לעשות וזה השוק, זה שטויות. תיכנסו, תקראו, אפשר להגן על השוכרים, אפשר להפוך את זה למשהו לא ריאלי. כמה פה העלו להם את שכר הדירה בשנה האחרונה? וכמה העלו פה את שכר הדירה? בעשרות אחוזים. אני ביקשתי בממשלה שיגנו קודם כל על השוכרים. אף מילה. מתי חברי הציבור של נבחרי הציבור שלנו יבואו ויגידו כמה דירות יש להם, כמה מהם בהשכרה? אנחנו דורשים שקיפות גם על ההון שלהם ולדעת מה יש להם. אנחנו קורסים, אבל אתם הגרעין של המחאה, שמפה יצא, ילך ויגדל ויתעשר.